ברכה, חג הפסח, הבא עלינו לטובה, הוא חג שהמאורע המרכזי בו הוא ליל הסדר, הלילה שבו אנחנו מספרים את יציאת מצרים. והלילה הזו מאוד משמעותי, הרי כתוב בכל דור ודור חייב כל אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, כך נאמר בגדה של פסח, לא נאמר כל איש ישראל, כל אדם. כלומר, כל אדם בעולם כולו צריך לראות את עצמו כשותף לתהליך של הגאולה. עבור עם ישראל זאת הייתה חוויה לאומית קולקטיבית. יצאנו מעבדות לחירות. אבל מזה אנחנו למדנו ללמד את כל בני האדם שהחירות היא אפשרית. מהי החירות? החירות זה היכולת לשבור את התהליך הדטרמיניסטי, החוקיות והברזל שבתוכה האדם נתון. גם מבחינה פסיכולוגית, האדם צריך להיות מסוגל, והוא אכן מסוגל, לשבור את ההרגלים ששובים אותו. ההרגל הוא בעצם האויב הגדול של האדם. התורה מלמדת אותנו להיות כל פעם, היא אומר, אילו נולדים מחדש, ויש לנו הזדמנות כזאת, בליל הסדר, האדם נולד מחדש, אנחנו ממש יוצאים ממצרים, מן המצרים, מצרים, זאת מילה עברית שפירושה גם מצרים, מה שמצר על האדם, ואנחנו בלילה הזה פותחים את הפה, הפה מתחיל לדבר, בעברית הפה סך, זה בדיוק משחק מילים שמבטא את מה שקורה ביום הזה, שבו האדם מסוגל סוף סוף להיות נאמן לעצמו. וכאשר אדם נאמן לעצמו הוא מגלה גם שהוא משוחרר מכל כבל בעולם, והוא בעצם עבדו של ריבונו של עולם. כל עבדות בעולם מקטינה את העבד. מה שאין כן, העבדות אל הבורא היא דווקא משחררת את האדם. מי ש... איך אמר רבי יהודה הלוי? עבדי הזמן, כמו עבדי העולם, עבדי עבדים הם, עבד השם, הוא לבדו חופשי. כיצד האדם נהיה חופשי? בלילה הזה אנחנו אוכלים שני מאכלים מרכזיים, המצה והמרור. המצה היא לחם של בני חורין. זה הלחם שבו אין שום, שום שיעבוד לשום ניפוח, לשום שיעור ושמרים. זה הלחם הפשוט. האדם שמוכן לחיות חיי פשוט גם מסוגל להיות בן חורין. המרור, העשב המר, מזכיר לנו את מרירות השיעבוד. גם באמת יש מקום לשאלה. איך יכול להיות שבלילה שמציין את היציאה מן העבדות לחירות, אנחנו אוכלים מאכל שמזכיר לנו את העבדות? אולי היה ראוי לילה מקודם לאכול מרור, ובלילה שלאחר מכן לאכול מצה. אלא שבדיוק, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים ללמד, שהאל ששיעבד אותנו, הוא בעצמו האל ששחרר אותנו. יש אמונת ייחוד אמיתית, מונותאיזם טהור, ש... אלמלא שאנחנו אוכלים את המצב המאור ביחד, יכולנו לחשוב שיש חלילה אל ששיעבד את ישראל, ויש אל אחר ששחרר את ישראל, כאילו מלחמת אלים. לא כך, לא, אנחנו לא חיים בעולם של פיצול פנימי, אנחנו חיים בעולם שבו הכל מאוחד. מתוך העבדות, מתוך הקשיים, האדם מוצא את הכוחות בסופו של דבר להשתחרר. מהו הדבק שמדבק את המצה ואת המרור? יש מאכל שלישי שאנחנו בימינו מנויים מלאכול אותו, זה קורבן הפסח, שהוא בעצם מגלה את האחדות בין העבדות לבין החירות. זה קורבן שכל כולו סמל של אחדות. יש לו הרבה מרכיבים שאנחנו לא ניכנס אליהם כעת, אבל ההלכה היהודית מדגישה בקורבן הזה את צד האחדות שבו, שמאחד בין המצה לבין המרור, בין החירות לבין השיעבוד. העשה שהוא הקורבן היה גם נושא של הרצה במצרים. אלוהי מצרים היה עשה. והתורה אמרה שצריך לעשות מעשה גבורה. כדי להשתחרר צריך להיות מסוגל לשחוט את אלוהי מצרים. זאת אומרת, להשתחרר מן האחיזה, אפילו הרוחנית, היתרה של התרבויות השונות שמונעות מן האדם מלהידבק בשם. אבל התורה לא אמרה רק לשחוט את השה, אמרה גם בסופו של דבר לאכול אותו. זה מה שצריך לעשות בליל הסדר. כלומר, אנחנו צריכים להיות מסוגלים גם להפנים את הערכים של מה שאנחנו בהתחלה דוחים. האדם בהתחלה דוחה את כוחות החיים שמפילים אותו אל הרע, אבל בסופו של דבר הוא יודע גם אחר כך לעשות סובלימציה, להעלות את אותם הכוחות ולהשתמש בהם לטובה, במקום שלפני כן הם הביאו אותו לרעה. זה מה שנקרא בתורת החסידות ההמתקה של הכוחות הרעים. יש כוחות שהם כשהם עומדים לעצמם הם רעים. יש הרבה יצרים באדם,
יצרים של תאוות, יצרים של כעס, יצרים אינטלקטואליים. כל היצרים האלה מפילים את האדם. אבל אחרי פעולה של התרחקות, של חזרה בתשובה, האדם יכול אחר כך באותם הכוחות ממש להשתמש בהם לעבודת הבורא. כך שאנחנו לא חיים בעולם מפוצל בין טוב מוחלט לבין רע מוחלט, אלא אנחנו חיים בעולם שכולו טוב, שמעלה גם את הכוחות שבהתחלה הם רעים, והופך אותם לכוחות טובים. ובזה אנחנו משתחררים שחרור אמיתי ושלם. חג שמח.